שר התחבורה ישראל כץ, אתה מגיע, בוא נתייחס רגע לביקור הזה ומה הוא הולך להועיל. אנחנו באנו לכאן עם דברים שכבר אנחנו הולכים לבצע אותם, תוך חודש וחצי שדרוג של כל הקטע המרכזי של העיר מבחינת הכביש ומה שסובב, התמרור והתאורה ושאר הדברים. כמו כן עלו כאן כמה נושאים כבדי משקל בתחום התעבורה והכבישים, וכבר קבענו שבקרוב מאוד נקיים במשרד ישיבת המשך עם ראש המועצה ועם הצוות כדי לטפל ולקדם את הדברים החשובים האלה. בוא נתייחס רגע לקו הגז, למה שקורה כרגע בג'לה ממנסורה ועם אדמות הדרוזים, ולמה לא מגיעים כרגע להסכם? מטפל בזה מנכ"ל משרד ראש הממשלה, מרכז את הדברים, אני בטוח שכל הדברים יקודמו וגם התושבים יהיו מרוסים, ובעיקר גם תהיה רכבת שכל התושבים כולל כאן ייהנו ממנה. קודם אמרו שאתה מתנגד, אתה לא הולך לקראתם, אז זה נכון, לא נכון? תמיד עושה מה שצריך, גם במקרה הזה. סגן השר איוב קרא, בוא נתייחס רגע לביקור של ישראל כץ, שהוא גם בחלק מסוים קשור לאדמות של ג'לה ממנסורה. אני שאלתי אותו גם, הוא לא רצה להתייחס, הוא אמר שהוא עושה את מה שצריך. האמת שישראל מאוד רצה את מה שביקשו אזרחי דלית אל כרמל וספיה, רצה דונם מול דונם, הוא תמך בזה, דיבר כמה פעמים בנוכחותי סביב הסוגיה הזאת. יש דברים שצריך לסכם אותם לדעתי בטובה שעה אחת קודם, כי בעיקרון הנוסחה קיימת, צריך רק לנסח אותה נכון היום כדי לקבל דונם מול דונם, ואין בעיה. רגע, בגלל שהוא לא הצליח, אז לשכת ראש הממשלה עם אייל גבאי לוקחים את הנושא אליהם? לקחו את זה עוד קודם, ממנו, מכולם. כי למה? ראש הממשלה רוצה לסיים את זה מהר, זה משאלת לב שלו, ויעשה הכל כדי לסיים את זה. יש כל מיני מחשבות כרגע איך לסיים את זה, ואני מקווה שבסופו של דבר יהיה פתרון. בעניין של ישראל, אתמול סיכמנו על עברת 8 מיליון שקל לדרך נביא יתרו. המשמעות היא, אחרי המון שנים של מלחמה שעשיתי בגיבויו של שייח' אבו מוחמד חיר חלבי, שהוא עמד בדחיפות שלו כלפיי, הצלחנו להוציא את הכסף, והוא הודיע אתמול לשייח' טריף על העברת הכסף, ובו תוך כמה ימים בעצם יהיה פעילות לטובת הכביש. הגליל תחתון תקבל את הכסף ויפעלו כדי שהכביש ליתרו יצא אל הפועל הכי מהר שאפשר. טוב, אני מאוד מודה לך, אני מקווה שמהביקור הזה היום יצא משהו פה בגלל יצא, להצליח. עובדה שהכביש הראשי פה, כמו שאתה רואה אותו, תוך חודש וחצי, תראה, כביש חדש פה עם כל הדברים הטובים שרק אפשר לצפות מכביש. ראש המועצה כרמל נסרדין, ביקור חשוב של שר התחבורה, ואתם גם פתחתם בפניו שלושה דברים, עוקף יישוב, עוקף בעצם כביש חדש לעין הוד, לכביש 4 ועוד כל מה דברים. עכשיו, אתה מאמין לכל הדברים האלה שיהיה משהו? שמע, דבר ראשון, אם לא חולמים, אז שום דבר מתגשם. צריך לחלום ואחר כך להתגשם. אני מאמין שבסך הכל, אם שר תורח לצאת ביום שישי מהבית שלו ולהגיע אלינו בצורה מאוד רצינית, כאשר הוא מקבל החלטות אופרטיביות, אני רוצה להאמין שהוא מאמין שכן יעשה את זה. גם הוא הזמין אותנו, כפי ששמעת אצלו, לביקור בהקדם האפשרי כדי שזה יהיה אופרטיבי. אני מאוד מקווה, על כל מקרה, אנחנו נעמוד עם כל הזמן עם יד על זה, על הדופק, לוודא שאכן מתגשמים כל הדברים האלה. עכשיו, זה קשור משהו בנושא הגז ואדמות ג'לה ממנסורה, הביקור הזה, או שכאילו הוא מתקרב אליכם, כי קודם הוא לא עשה את זה? אני לא יודע במה קשור, העמדה שלי לגבי נושא הגז וג'למה ומנסורה נשמעה ברבים, היא ידועה. זה שהיום ממשלת ישראל עם כל שריה מתחילה להבין שיש לנו צרכים של 60 שנה שלא נעשו, ואנחנו מעלים את זה בצורה מאוד רצינית, אני חושב שזה מה שמביא אותם לפה. אני כשאני מדבר עם השרים האלה, אני מדבר איתם לא רק כדרוזי אלא כישראלי בגובה העיניים, ומסביר להם את זה בצורה נכונה מאוד, עם הוכחות, עם עובדות. אני לא מסכן, מגיע לי את הדברים האלה בדלת קרמל כי מגיע לנו, ואם הוא רוצה לעשות את הלינק זה בעיה שלו. אני מצידי רוצה לקבל ליישוב שלי את הדברים הכי טובים ולקדם את היישוב שלי, אחר כך שאלוהים, מה שיעשה אלוהים זה משהו אחר. טוב, יש לנו עכשיו תקופת ניסיון. תודה רבה. תודה רבה. כמל חלבי, חבר מועצת דלת קרמל, בוא רגע, אתה כגזבר, אתה מבין את הדברים. עכשיו, כל מה שהובטח פה וכל מה שנאמר על ידי השר, אתה מאמין לזה? קודם כל בוא נתחיל שמשרד התחבורה, כשאמרתי, זה משרד שיש לו הרבה כספים, משרד שיכול לתרום, יכול לעזור.
אני מניח שחלק גדול מהדברים יכולים לעשות, מה שלא תלוי במשרדו. יש סוגיה קשה שיש דברים שהם תלויים במשרדים אחרים, ואז כל משרד זורק על השני. אבל אני מאמין, בכל מה שתלוי במשרדו, זה שאין שום בעיה שהוא יבצע את זה כבר בתקציב של 2010. זאת אומרת, זה אמיתי. אין שום, אמרתי, משרד שיש לו הרבה כספים ויש לו כוונות, ואני צריך לציין שגם בעבר הלא רחוק, המשרד הזה תמך, הזרים הרבה כספים. אתה מתכוון לשר הזה, לשר הזה, אתה מתכוון? שר מופז, למשרד התחבורה, הזרימו, ואני מאמין ויודע שהמשרד הזה יכול לתרום הרבה לדלית אל-כרמל. טוב, תודה רבה, כרמל. ממלא מקום ראש המועצה, כרמל מחלדה. בוא תתייחס רגע לביקור של השר, ומה שיצוין שם, שקו המים שעובר בתוך הכביש, אז מה, יעשו את הכביש או שיחכו עד שיהיה לכם כסף למים? תראה, אנחנו היום הגענו למצב די טוב, כבוד השר הגיע יחד עם הפמליה שלו ואנשי המקצוע, והם באו בכדי לתת עבודה בדלית אל-כרמל וכן לעבור. זאת אומרת, כבר מיום ראשון הקרוב אנחנו נראה צוותים של אנשי מעץ, של אנשי החברה הלאומית לדרכים בישראל, שמתחילים לשקם את הכביש הראשי 672 מתחילתו ועד סופו. אני כן מקווה שגם יבוצע הקטע של כביש העוקף מהכיכר הערבית של בבי גרדן עד הכיכר של יש מבחינת הכביש העוקף. כאילו קורה מהפכה כרגע, מה קרה? מה החדש? תראה, אני אמרתי את זה קודם בישיבה עם השר, יש לנו הרבה חלומות להגשים. ואנחנו חולמים ואנחנו רוצים ליישם את החלומות. להבדיל מקודמנו, הרבה שרים הבטיחו הבטחות, אבל השרים לא קיימו. אנחנו עומדים על המשמר ואנחנו רוצים שכן יקיימו את ההבטחות, ואני חושב שאנחנו באנו עם תוכניות, עם מסברים, עם שכנועים. לא מספיק שהיינו צודקים, אלא גם היינו משכנעים. ואני מאמין שהאנשים, אנשי המקצוע היום במשרדי הממשלה, מבינים שאנחנו אמנם לא מסכנים, אבל אנחנו רוצים שיכבדו איתנו את הסיכומים. לגבי קו המים, הרי תבין, יש לנו קו שהוא קיים, הגיל שלו כמעט 33 שנים. הקו הזה כבר קו ישן נושן, כאשר גורם להרבה צרות ובעיות בתחזוקה השוטפת היומיומית. עכשיו, אם אנחנו משקמים את הכביש הראשי 672 מבלי להחליף את הקו, אז אנחנו עוד איזה שבוע, עוד 10 ימים, עוד חודש, נפתח את הכביש עוד פעם. השר הפנים את הסוגיה הזאת, אני מאמין שהוא ייתן את התקציב. הרי אין לנו מקור אחר להביא את התקציב למים. כפי שאמרתי קודם, יש צורך בהשקעות של כמעט 20 מיליון שקלים ברשת המים בדליה, ובקטע הזה כמעט... כרמי, אתה אופטימי? בהחלט. שיהיה לך בהצלחה, תודה. בהחלט, תודה רבה. תודה.